שאנחנו רואים פה זה המעבר היחידי כרגע שהוא בטוח לחצייה לצד השני. המעבר הזה הוא בעצם צינור של מים מנקודה לנקודה. הגובה שלו כרגע 1.35 מטר, מה גם שזה מקום שהוא באמצע השטח, שיכולים לחכות לנו פה נחשים, עקרבים, אנחנו חיים פה בערבה. סתם, אני בן אדם מוצא, רוצה להיכנס, אז בעצם כל הסיטואציה דורשת ממני לעשות דבר כזה ולעבור בצורה כזאת. אני עוד בחור צעיר, אבל אם זה בן אדם מבוגר, אין סיכוי שיעבור. והדרישה בעצם שנסתכל בשביל שנוכל לחצות בבטחה.